אנחנו כאן בהנגאוט השני של ניו יורק עם טורג'י. אנחנו כאן בהנגאוט השלישי של ניו יורק עם דוברטה. אנחנו בהנגאוט עם מירב פלדמן. שלום. בהנגאוט הרביעי של ניו יורק עם מי זאת? שירי. מגי. ביי, איתנו יובל שרף היום. מה קורה יובל? בסדר, מה שלומך? בסדר. היי, מי שמדבר יותר חזק, אופה. מי שמדבר הוא המלך. של כל ניו יורק. יפה, וואו. תגידו, איך היו התגובות לסדרה ניו יורק בכיתה שלכם עם החברים? כולם חופרים את זה. כן, כולם רואים ואוהבים את זה? היי, לא פייר, רטע. מי? למי שאתה מדהים? אופה, היי. אתה רוצה לשיר איתי סאמון לייק יו? סאמון לייק יו? איך זה מתחיל? איזה דואט, אני אומרת ישר עכשיו לטלוויזיה, ככה נעשה פרסומות וזה. היה לך קשה לשחק את הסצנה שהיית בתוך הג'קוזי קשורה? את האמת, מאוד. משהו נתפס לי בעצם של הרגל על האזיקים, וזה מאוד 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 צערי, ואני התחלתי לצרוח ולפקוט באמת, וכולם חשבו שאני פשוט שחקנית מדהימה. מירב, יש לך מולדת עם ירוגה בשבילך. חוויה אינטראקטיבית מהפכנית. חפשו אותנו בפייסבוק.